גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב, הגזר. הגזר הוא מתוק ויש לו שיער ירוק. ילדים אוכלים אותו חתוך ותינוקות מעור. עגולה וארוכה צורתו, ויטמין A ו-D בו. הוא טוב בסלט וגם בעוגה. הוא טוב במרק וגם על פרוסה. אני אוכל גזר הרבה ולכן אני רזה. ירקות, בן אדם ירקות. לבריאות. גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב, ברוקולי! סופר ברוקולי! סופר ברוקולי! במרק! יכולים במרק או בשתייה! ברוקולי בשתייה! או אפילו עם גבינה! וסלט! ימי! ברוקולי הוא עשיר בוויטמין A ו-C. ברוקולי הוא גם עשיר בסיבים. ירקות בן אדם ירקות. לבריאות. גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב, הקלמנטינה! היא יפה, טעימה ומאוד טריה. יש לה כל כך הרבה ויטמינים, היא עוזרת למוח וגם הגוף. ואפילו עוזרת למנוע סרטן. היא מרסקת את העצמות, יש משהו שהיא לא יכולה לעשות, ואפילו יכולים להכין ממנה מיץ. הקלמנטינה, תקנו את שלכם היום. פירות בן אדם ופירות, לבריאות. גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב, הפטל! הפטל כל כך טעים, הוא אדום וקצת ורוד על כל הפנים. יש לי הרבה ויטמינים, כמו ויטמין C, אז תאכלו אותי. יש הרבה דרכים לאכול אותי, אפשר לשים אותי בעוגה וגם קפואה. יש לי בליטות על הגוף, אבל זה לא משנה כי שמים אותי בפה. אז תאכלו אותי בבקשה, אפשר לשתות אותי בשתייה בזמן ההליכה. פירות בן אדם פירות, לבריאות. גבירותיי ורבותיי, הכוכב של היום, מלפפון. מלפפונים בריאים ויש להם ויטמין K, והם באים בהרבה צבעים. הם עשויים מ-95% מים והם עוזרים לך בעיניים. מלפפונים זה ירק ירוק, אולי זה לא, אבל לא משנה לי, אבל הדבר הכי טוב זה שזה ממש בריא וגם יש לזה ויטמין C. מלפפונים בריאים ויש להם ויטמין K, והם באים בהרבה צבעים. הם עשויים מ-95% מים והם עוזרים לך בעיניים. לבריאות. גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב, התפוח! תפוח הוא מתוק, אדום הירוק, יש ויטמין C בפנים התפוח. ובגלל שאין סודיום נתרן הוא בכלל לא מנוח. סיבים תוספיים הכי טעימים ודברים עם שמות מצחיקים שעוזרים עשירים ועכשיו ילדים תאכלו את התפוח, כי אם לא תצאו דעת מלוח. פירות אדם פירות, לבריאות. גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב היום הוא הקיווי!
הוא ירוק מבפנים. עם שיער מדהים. עם ויטמין C. כבר ידענו שנים. מיליארדים גרעינים. שחורים או נפלאים. יש לזה ברזל וויטמין C. יש לזה שומן. ו42 קלוריות. לבריאות. גבירותיי ורבותיי, כוכב הערב בננה! שלום, אני בננה. יש לי הרבה ויטמין C. אני גם גודלת על עצים. קצת אנרגיה צהובה. בננה. פירות, בן אדם פירות. לבריאות. בננה! אני פרי, יש לי ויטמין C שהופך אותי להיות בריא. אני לא פה בכל שנה, רק בעונה. כן, אין דברים שאפשר להכין. אננס, אננס. לבריאות. גבירותיי ורבותיי, קבלו את כוכב הערב, הגזר! יש קטנים ויש גדולים, באים בצבעים רבים ושונים. טעים במרק, סלט רוטב, מיץ, מבושל ומטוגן. יש מספיק ויטמינים לכל היום, רק בגזר אחד, רק אחד. והגזר הזה, הגזר הזה, הגזר הזה הוא בריא. והגזר הזה, הגזר הזה, הגזר הזה גם טעים. גם לחיית המחמד שלכם יאהבו גזר. לבריאות.